Estamos ya en el comienzo de la guerra de Gog y Magog. ¿Y qué significa esto realmente para nosotros? Todo lo que sucede en el mundo tiene un efecto directo en todos y cada uno de nosotros. Y a veces no entendemos este efecto. Pero hay eventos especiales cuyo impacto grita. Y si no le prestamos atención, podemos perdernos algo muy importante y personal. El 14 de abril del 2024, Irán atacó a Israel con 331 misiles y, para asombro de los atacantes, el 99% de los misiles no lograron llegar a Israel. Y los que llegaron solo causaron daños menores. Esto es un milagro a escala global. Y este fue un ataque de misiles a gran escala y de una sola vez, que se haya dado entre dos países y que terminó en nada, es decir, sin verdaderos daños. El hecho mismo de que Irán atacara a Israel tiene un significado profundo en los secretos de la cábala judía, con una conexión directa con la guerra de Gog y Magog. Necesitamos prestar especial atención a tal evento, ya que su desenlace y sus resultados son solo una señal de lo que sucederá más adelante en el mundo. Y por ende, debemos prepararnos para ello sin importar dónde vivamos. Antes de explicar brevemente lo que esto quiere decir y lo que realmente significa para nosotros, veamos por un momento lo que sucedió el 14 de abril del 2024 en el ataque de Irán a Israel. ב-1:42 בלילה נשמעו האזעקות הראשונות בבאר שבע והאזור. דקה אחר כך יישובים רבים בשומרון נשלחו למרחבים המוגנים, ואז אזעקות בים המלח ובדימונה וגם בגולן. ב-1:45 הופעלו הצופרים בירושלים, בגוש עציון ובאזור חברון. עד האזעקות הראשונות חלפו על אזרחי ישראל 5 שעות של חרדה, מאז שדובר צה"ל הודיע על ביטול הלימודים היום, ואחר כך הידיעה שאיראן שיגרה כבר נחילי כטב"מים לעבר ישראל. זה איום שלוקח לו מספר שעות להגיע לשטח מדינת ישראל. כ-170 כטב"מים חמושים טסו את הדרך הארוכה לעבר ישראל, רובם מאיראן. ככל הנראה אחרים מתימן ומסוריה. הם חלפו מעל ערים באיראן ועיראק לכל תשועות אזרחיהם. בשלב מסוים שיגרה איראן גם כמה עשרות טילי שיוט. ישראל, ארצות הברית, בריטניה ומדינות נוספות, מהאזור ומחוצה לו, העלו מטוסי קרב לשמיים במטרה ליירט אותם ואת הכטב"מים. עוד קודם לכן, המרחב האווירי של ישראל נסגר. נתב"ג ונמל התעופה רמון הושבתו. כך נהגו גם מדינות באזור כמו ירדן, שרבים מכלי הטייס והטילים עברו ויורטו מעל שטחה. הולך לבצע. זה חיובי. מטוסים רבים של חיל האוויר פועלים כעת בשמיים ומוכנים מול כל איום. ייתכן שתשמעו פיצוצים. 4 שיגר על המטרה המזרחית ביותר. בשעה 1:14 כבר היה אפשר להבין להיכן מכוונת המתקפה. פיקוד העורף קרא לתושבי אזור נבטים, דימונה, אילת וצפון רמת הגולן להישאר בקרבת מרחב מוגן. כמה דקות אחר כך שיגרה איראן את מטח הטילים הבליסטיים. عملیات وعده صادق را علیه پایگاه‌های رژیم صهیونیستی آغاز کنید. یا رسول الله. לפני זמן קצר, איראן שיגרה טילים משטחה לעבר שטח מדינת ישראל. כ-110 טילי קרקע שוגרו מאיראן. רובם כוונו לבסיס חיל האוויר בנבטים, בסיס שבו מוצבות בין השאר טייסות F-35 ומטוס ראשי המדינה, כנף ציון, ששעות מוקדם יותר המריא ועזב את הבסיס. אחי, תראה מה קורה שם! רוב הטילים יורטו על ידי מערכות חץ 2 ו-3, חלק על ידי קלע דוד. גם אם ברוב שטח המדינה לא הופעלו אזעקות, ידי הפיצוצים והבזקי הטילים נשמעו ונראו כמעט בכל מקום בארץ. לפי דובר צה"ל, כמעט כל הטילים יורטו, רסיסים נפלו בכמה מקומות, בנגב, באזור ים המלח,
ואף במדינות שכנות. הרוב המכריע של הטילים יורטו מחוץ לגבולות מדינת ישראל על ידי מערכות ההגנה האווירית שלנו. מספר טילים בודדים נפלו בשטחנו. בשלב זה אנחנו מכירים ילדה אחת שנפגעה ופגיעה בבסיס צה"ל בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. צה"ל פרסם תוך זמן קצר סרטון שמראה כי הבסיס מתפקד ומטוסי ה-F-35 ששבו מהירות הכטב"מים וטילי השיוט נוחתים בו. האיראנים ייחסו לעצמם פגיעות נרחבות יותר. Pues bien, lo que han visto ahora se puede explicar con todo tipo de explicaciones, pero cualquiera con un buen ojo comprende que tal evento es un milagro visible, dado que se enviaron 331 misiles de un país a otro e Israel no sufrió ningún daño, Baruch Hashem. Pero lo que es especial aquí es que Irán atacó, ya que en las fuentes de la Kabbalah judía aparece que el comienzo de la guerra de Gog y Magog y sus primeros signos es en realidad un ataque de Persia, lo que ahora es Irán, a Israel. Allí también aparece que un líder de entre las naciones se unirá a la defensa de Israel. Y como todo el mundo vio, el presidente de los Estados Unidos, Gran Bretaña y Francia vinieron juntos a defender a Israel, Baruch Hashem. Todo lo que ves ahora frente a tus ojos es una primera señal. Una primera señal antes del inicio de la guerra de Gog y Magog, donde después de la guerra vendrá el verdadero Mesías de Israel. Esta señal es una instrucción del cielo para que todos nos preparemos para una vida mejor y más espiritual. Y por otro lado, nos limpiemos de los pecados y transgresiones en los que estamos atrapados hoy. Ahora solo llegó la primera señal. En el futuro habrá señales más fuertes que pueden convertirse en una guerra muy grande, lo cual implica en realidad el inicio de la guerra de Gog y Magog. Estamos aquí para guiarte cada vez que llegue una señal, para que sepas prepararte y sepas qué hacer, Bezrat Hashem. En esta etapa, la señal nos instruye a fortalecer nuestra fe para reconocer al Creador del mundo y saber que Él va a ser revelado de manera especial a todos los habitantes de la tierra, de tal manera que no será posible negar la realidad de Dios. Y por eso ahora es muy importante para nosotros volvernos más fuertes en el reconocimiento de la realidad del Creador, arrepentirnos de nuestros malos caminos y errores, y hacer buenas obras, y estas según la voluntad del Creador y no según nuestras creencias, las cuales en su gran mayoría son erróneas. Ahora terminaremos con una oración especial por los soldados que custodian Israel. Por eso, por favor, mira y escucha esto. Abraham, Yitzhak ויעקב הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים מן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה חיילי צבא הגנה לישראל. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה.
וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. וקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. ונאמר, אמן. אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל.